مش راسي. מאחורינו מפכ"ל המשטרה רב ניצב יעקב שבתאי והשר לביטחון לאומי איתמר בן גביר, ובין השניים מתפתחת שיחה שהופכת ממש לעימות. ואנחנו, בן גביר דורש מהמפכ"ל להטיל סגר כללי על שכונת עיסאוויה. המפכ"ל אומר לו, זה לא יקרה, אנחנו לא נאפשר דבר כזה. חסרת תקדים שאנחנו שומעים הערב מפי מי שנכנה אותו גורם מדיני בכיר על אותה הודעת וואטסאפ של השר איתמר בן גביר, שכבר הורה למשטרה להיערך למבצע חומת מגן 2.